הצילום הן חנה פישביין ועידית בוסטק. והניצולה שלנו היא אינגי לייטון, שלום לך. שלום לך. ספרי לנו בבקשה קודם על עצמך, שם, שם משפחה, שמות ההורים, תאריך לידה ועוד. נולדתי ב-1931 להורים לאו רוזנצווייג ואימי אלזה מבית לבל בברטיסלבה צ'כוסלובקיה. הוריי ניצלו ועלו ארצה ומתו בארץ בשיבה טובה. אני עליתי ארצה ב-1949. ספרי לנו בבקשה על הבית שלך בברטיסלבה. מה את זוכרת? הדבר מה שאני זוכרת הוא איך שהוא פחות חשוב ממה שאני לא זוכרת. לא מזמן, לפני כמה שנים, אני רציתי לזכר איפה בדירה הזו הייתה המיטה של אחי ז"ל. ובאמת ישבתי לפעמים גם שעה, גם יותר, בהיזכרות על כל פריט בבית. ואני ראיתי בעיני רוחי פרטים שלא ידעתי בכלל שאי פעם ראיתי אותם. אבל לא, מה שאני לא ראיתי, לא מצאתי את המיטה של אחי. שמו היה הנזי ושם העברי ראובן, והוא נהרג כנראה בדיוק ביום הולדתו ה-18 על ידי הגרמנים או הסלובקים העוזרים, לא יודעת מי. סבא וסבתא שלך היו איתכם? אב אחד, לא, לא. סבא, הסבתא מצד אימא. שמה? הייתה חנה הדביק. היא נפטרה כשאימי הייתה בת 13 או 14. האבא שלה חי לבד, והוא האהבה הגדולה של חיי עד עצם היום הזה. שמו? שמו היה אלברט לבל. ואלברט לבל הזה, שבחיים הפרטיים שלו, חלק ראיתי, חלק נודע לי אחר כך, הוא היה אדם קשה, רודן במשפחה, ואימי פחדה ממנו. אבל אליי, זו הייתה אהבה. מה זאת אומרת אהבה? הוא לא היה בריא, גר די בריחוק מאיתנו, אני לא זוכר, אני לא רואה את הבית לפניי, איפה שהוא היה גר. אבל הוא היה די שמן והיה לו קשה ללכת ועישן סיגר, ואימא שלי לא הרשתה סיגר בבית. לא חשוב מה, שמש, גשם, שלג, שדים ורוחות, סבא בא כל יום אליי לבקר את מי שהוא, הוא קרא לי פנה. זה מין בובה כזו. אבל הוא לא התנהג אליי כמו בובה. הוא התנהג אליי כמו לאדם גדול. הוא אמר לי, אני יודע שאת לא כל כך נורא טובה, אבל בעיניי את מושלמת. אני יודע, אני רואה, אמת גם אני ראיתי. ראיתי שלא אהב את האבא שלי, ראיתי כל מיני דברים. אבל בשבילי, עד עצם היום הזה. מה למדת ממנו? קודם כל, הוא היה היחיד, לא המורה, לא ההורים, אף אחד לא גילה
שבכיתה ג' אני לא יודעת לקרוא. איך הוא גילה את זה? הוא היה מקריא לי מספר. והייתי תמיד שואלת, איזה סיפור אתה מקריא? ותמיד היה פעם, זה היה בכל פרק הייתה איזו תמונה ועוד כזו ציורית. אני זכרתי את זה, אוקיי. יום אחד ככה הוא אומר, בעצם למה אני צריך להקריא לך? את גדולה כבר, את יודעת לקרוא. אמרתי כן, כי אני חשבתי שאני יודעת לקרוא. אז הוא אומר לי, הנה, אז בואי תקריא לי קצת. אז הוא פתח באיזשהו דף שעוד לא קרה לי. לא הכרתי את האות, לא הכרתי את הציור. אני אומרת, אבל סבא, איך אני יכולה לקרוא? הרי עוד לא קראנו את זה. אז הוא הבין שאני לא יודעת לקרוא, אני זוכרת. יופי. נו, אז הוא לימד אותי בקצרה. מה הוא לימד? הסביר קריאה עצם מה זה. שיש אותיות שאני מכירה. וזה מתחבר למילים, ומילים משפטים, והרבה משפטים, זה סיפור. יופי. תפסתי את העסק, אז כבר לימדתי את עצמי גם הקריאה בגרמנית עם האותיות שכבר לא משתמשים. הגותיות. לא הייתה בעיה, אבל לא תרחו להסביר קריאה מה זה. יש להגיד שבתקופה הזו, בכיתה ג' של בית ספר עממי, היינו כבר, אם אני לא טועה, 81 ילדים. בכיתה. בכיתה. אז כמובן שלא... שום מורה לא יכול להשתלט על דבר כזה ולדעת. בעצם אני לא בטוחה אם זה היה בכיתה ג', היינו הרבה. כי לאט לאט סגרו את בתי ספר יהודים. זאת הייתה רק כיתה של ילדים יהודים? זה היה בית ספר יהודי. באיזה שפה למדתם? סלובקית. ובבית באיזה שפה? שפת האם שלי גרמנית. בבית דיברו גרמנית. בבית דיברו גרמנית, הם גם לא כל כך ידעו סלובקית. האם ידעו יידיש? אבא שלי קצת, אבל בבית אף פעם לא דיברו יידיש. אני לא חשבתי שזו שפה בכלל. ההורים מצד אמא? זה מה שסיפרת לנו. כן. מה קורה עם הצד של אבא? מצד של אבא, אז האימא של אבא נפטרה כשהייתי בת 7-8 ממחלה לפני השואה. קודם נפטר האבא בשנה שנולדתי. אני לא זוכרת אותו כמובן, הייתי תינוקת כשהוא נפטר. אז שמה לא היו סבא וסבתא. הייתה הסבתא הזו כמה שנים, אבל היא הייתה חולה והפיצה ריח מאוד דוחה, והיה לה מנטליות, הילדים צריכים לאכול לאכול, והפרוסות שהיא הכינה עבורי היו פשוט מכשול נגד טנק. אי אפשר לתאר את הדבר הזה. איך קראו לסבתא הזאת? סילי. ולסבא? יוליוס. ושל המשפחה שלהם? רוזנצוויג. לצד אבא. לצד אבא. לצד אבא. איך המשפחה הזו התחילה, אני לא יודעת. לפי הסבתא, אני בטוחה שהם באו מפולין. אבל בבית שלנו לא דיברו. זאת אומרת, שום דבר חשוב לא דיברו, לפחות לא לפני הילדים.
וככה זה חידד לנו את האוזניים, ככה טוב טוב. איך התנהל אורח החיים בבית? לא בית, מבינה את החיים. בית יהודי, כי למדת בית ספר יהודי. האם גם בבית התנהגו? לגמרי לא. לגמרי לא. לא ידעתי שום דבר. ידעתי שלא טוב לאנשים מסוימים כי הם יהודים. זה הכל. בחגים, בשבת? שבת לא ידעתי עליה בכלל. וחגים, אז חגגו יותר את החגים היפים כאילו, זאת אומרת, מבחינה ויזואלית. זה היה חג המולד, מבינה, עם העץ, עם הזה. זה לא אצלנו בבית. זה הייתה עקרת בית של סבי מצד אמי, אלברט לבל הזה. כן. שהיא לקחה אותי בחג המולד, למיסת חצות, ואני התלהבתי מהאורות, מהנרות ומהחלונות ואני יודעת מה. לא. אני הייתי מרוחקת מאוד, למרות שאני יודעת שלאבי הייתה משפחה של הדתיים מאוד, שהיו גרים ברובע נפרד. שנקרא גטו, זה לא היה גטו, פעם זה היה, כן? כן. עוד שהיו מלאכים, אבל זה נשאר גטו והם התנהגו ככה. בילדותי פעם אבי לקח אותי לשם, ולפי קבלת הפנים, איך התנהגו אליי, אני הבנתי שזה משפחה. בחמימות גדולה כזו, בקבלת פנים, מאוד לבבי. אבא רק אמר, אל תספרי לאמא. זה היה הריטואל. כשהלכנו לקנות משהו בשביל הבית, אבא אמר, אל תגידי לאמא כמה זה עלה. זה מין כזה... בית בורגני, יהודי, גלותי, פיקס, פיקס. על כל פנים, אחרי השואה, אני שאלתי את אבא, אתה זוכר, אתה לקחת אותי פעם שם למעלה לגטו, אתה יודע אם נשאר מישהו מהמשפחה הזו? זאת אומרת, אבא אחד לא חזר. אמת שכל הדתיים עם סימנים חיצוניים, מעטים מעטים מאוד נותרו. כי לא הייתה להם לא השכלה, לא אמצעים, לא יוכלו להסתתר, לא יוכלו שום דבר. הם פשוט נכחדו. היו לך חברים? בברטיסלבה? את זוכרת? היו לי, הייתה לי בעיקר חברה אחת שאני זוכרת אותה, היא עלתה ארצה, וזמן מסוים עוד היינו חברים ואחר כך. אני רוצה רק פה לציין מבחינת חברים. בכיתה חמישית, אצלנו היינו חמש כיתות של בית ספר עממי. בחמישית היינו 92 ילדים, לא היה איפה לשבת, וגם לא יכולתי לסיים את השנה כי כבר התחילו לקחת משפחות לגירוש, למחנה. האם חזרת לשם פעם? לא. לא חזרתי. לא, לא חזרתי.
רגע, אתם עושות כל מיני סימנים, מה זה צריך להיות? כן. סיפרת לנו על בית הספר שבו למדת, שהיה מאוד צפוף. באיזו שפה למדתם? סלובקית. בסלובקיה זה כמו בארץ. בארץ מדברים עברית ורק עברית הסבירו לי שעליתי ארצה. ושם מדברים רק סלובקית. זאת אומרת, הכל בסדר. ספרי לנו מה את זוכרת בזמן שהתחילה המלחמה. אני זוכרת את הדיונים בין יהודים לבין עצמם. מה לעשות, איך לעשות, האם מדובר על רדיפות כל היהודים או רק מה שנקרא אוסטיודן. אוסטיודן זה היו אנשים שברחו מפולין, ואלה היו האוסטיודן. כן, יותר מאוחר אני זוכרת איך הרבנים של סלובקיה ישבו אצל דודי. למעשה הוא היה הדוד של אמי, האח של סבא אלברט. אדם חכם ביותר, והייתה לו דירה בבית שלנו, של אבא ואמא שלי. ואני הייתי שם כי הוא אדם, אני מאוד הרצתי אותו. איך קראו לו? לאו רבס. רבס הוא העברות להונגרית, איך להגיד את זה? תרגום להונגרית של לבר. אני לא יודעת הונגרית, אני לא יודעת אם זה מתאים או לא, אבל הוא היחיד מכל האחים והאחיות של סבי ששינה את שמו. הוא היה איש מעניין, והוא, אני לא יודעת אם הוא היה דתי, הוא שיחק אותה, כי הוא שיחק כל מיני דברים. והיו שישבו רבנים, ואני ישבתי מתחת לשולחן, כי עניין אותי לשמוע מה עושים. אז הוחלט לא לספר על הסכנה האמיתית שיודעים עליה כבר ליהדות סלובקיה. אני זוכרת גם דברים יפים. ספרי לנו. אני זוכרת עגלה עם כלבים גדולים. הכלבים הדנים, הם עבדו אצלנו. אני ראיתי עגלה כזו עם ערימה של סוכר. ומשהו הבעיל את הכלבים, והם הפכו את העגלה, וכל הסוכר הזה בקוביות, שסלובקיה הייתה ידועה, שם יצרו את הסוכר. זה נפל שם לחרה של סוס. אני רואה את זה, זה היה בחורף, אני רואה את זה מחלון ביתנו, ופשוט נהנית מהמחשבה איך אמי תלמד אותנו שוב לא להרים את הסוכר באצבעות, אלא בפינצטה, אחרי שזה היה בחרה. כי היא לא ידעה. מה פירוש הכלבים עבדו בשבילכם? סליחה? אמרת קודם שהכלבים עבדו בשבילכם. לא בשביל המשפחה. אצלנו בברצ'סלבה, היו הכלבים הגדולים, הם היו עובדים. מה היה? הובילו פחם, הובילו סוכר. הם היו קשורים למזחלות? עגלה או מזחלת, זה תלוי בעונה. הם עבדו, הם עבדו. בחקלאות גם השתמשו בהם. כמו כלבי רועים ודברים כאלה. אבל הם סחבו שם, כמו פרות וזה.
איזו חקלאות הייתה די פרימיטיבית בסלובקיה. מה עשית בשעות הפנאי שלך כילדה? כשידעתי לקרוא אז קראתי או ציירתי. מה ציירת? מה ציירתי? האמת שאני לא כל כך זוכרת. כי לא נותר שום דבר. לא נותר שום דבר מהדברים שאני, כמו שאני שומרת את היצירות של הנכדים שלי ושל הבת שלי והנינים שלי, שהם מאוד אוהבים את הציורים שלי והם רוצים תמיד להחזיר לי משהו. היו לך משחקים מיוחדים ששיחקת כילדה? אני זוכרת רק מה שאני אהבתי, את בית בובות שסבי עשה לי, סבא אלברט. הוא בנה את זה מעץ והוא היה טיפוס שבחיים שלו לא עבד בכפיים, אני לא יודעת איך הוא עשה את זה. ותפרתי בגדים לבובות. כשהייתי מאוד צעירה, לא כל כך אהבתי בובות, אהבתי רק את הדובי. והוא היה טיפוס מרות ומגעיל, אבל כשאוהבים, אוהבים. אני ציירתי אותו המון שנים אחרי זה, את הדובי הזה. את זוכרת אולי איזשהו שיר ששרת בילדות או ששרו לך? מה שאני זוכרת זה היו שירים כנסייתיים, שאני אהבתי את הקולות המיוחדים האלה. לא זוכרת. גם לא זוכרת מי היה שר. עם מי לא הייתה טיפוס ששר. בואו נחזור להתחלה של המלחמה. הרגשת בבית בין ההורים שמתכננים משהו? שמתכננים כאילו לברוח? כן. כולם דיברו על זה, מובן. כן, דיברו בבית. כן, דיברו. מה הכינו? מה הרגשת? מה ראית? אני רוצה להגיד, קודם כל, למרות שהייתי בהתחלת המלחמה, הייתי בת 8. כן. אבל אני כנראה הייתי יותר בוגרת. אני הייתי יותר בוגרת. כי אני זוכרת שהייתי מקשיבה לחדשות. היו אז התחיל חדשות בשפות שונות מ-BBC, מאנגליה. והיה לכם רדיו בבית? כן, בטח. כן. היה רדיו, היה פטאפון, ואבי השמיע אופרות עד שעד היום הזה אני לא יכולה לסבול אופרה יותר, כי זה היה כזה נונסטופ. כן, בטח. גם ילדים בינם לבין עצמם. לא הייתה ילדות, אתם צריכים להבין. שאפילו שכן שיחקתי עם בובות, אבל זה לא היה משחק כמו שאני רואה ראיתי את הנכדים שלי או את הנינים שלי. זה משחק אחר, פשוט. הם אחרים ואנחנו היינו אחרים. את זוכרת את היום שעזבתם את הבית? כן. ספרי לנו. אני זוכרת שאימא שלי אמרה לי, תשימי לילקוט שלך את הדברים האלה. והיו שם דברים אחרים שלא שייכים לבית ספר בכלל. כמו נעלי בית, אני יודעת, מברשת שיניים, דברים מסוג זה. וגם היה לה איזה תיק יותר גדול. ואנחנו הלכנו. אמא ואני,
אני חושבת שבאותה אותו זמן אבי וגם אחי היו במחנה עבודה. עם גברים פשוט, ואבא שלי, אני אראה לכם תמונה, שהוא היה לו אף גדול, והוא טעם ככה את התמונה שהיו מפרסמים על יהודים בשטירמר, אם זה אומר לך משהו. הקריקטורות של היו. כן. אותו דבר, אותו דבר אחי. אז הם הלכו למחנה עבודה, כל אחד במחנה אחר, כי הם לא הלכו איתנו, אני יודעת. את הגברת איפה שהיינו מוסתרים, אני הכרתי, היא הייתה פעם האומנת שלי, שהייתי תינוקת. איך קראו לה? אולגה אורינובה. תראה, יש נקודות שאני זוכרת ונקודות שאני יודעת שהיו, אבל מה בדיוק אני לא יודעת. אולגה הייתה טיפוס מעניין אז התחילו חיים אחרים. לפעמים בא אבא לבקר, לפעמים. אחי, אני חושבת שראיתי פעם אחרונה כשהוא חזר הביתה, כשעוד היינו בבית שלנו, שהיה באוהורסקה, שהפכה למולוטובה, אני חושבת שעדיין עד היום הזה ככה. והוא במחנה עבודה, הוא עבד בחקלאות. והוא הביא לי אספרגוס, כי אני אהבתי את הירק הזה באופן טוטלי. אז הוא הביא את זה, נדמה לי שלא ראיתי אותו אחרי זה. אני גם לא זוכרת בדיוק מתי לקחו את סבא אלברט. אני לא זוכרת בדיוק. כי הוא עזב את ברטיסלבה, הייתה לו אחות בז'ילינה, והוא משום מה חשב שאולי שמה לא, לא יודע. אז הוא היה בז'ילינה ולקחו אותו משם. ואני לא זוכרת בדיוק מתי זה היה. זה היה פלוס מינוס, זה היה ב-42, זה אני יודעת. אבל לפני שלחנו, אחרי שלחנו, לא יודעת. תארי לי את הכפר שבו הסתתרתם. סליחה? תארי לי את הכפר שבו הסתתרתם, את הבית. הכפר היה סך הכל רחוב אחד עם בתים שהווילונות פנו כלפי חוץ. הכל היה עשוי כלפי חוץ, כן? ועם פרחים קצת קדימה וירקות מאחור, ואלה שהיו יותר עשירים היה להם אפילו בוסטן על יד הבית, עם המון פירות נהדרים. ושדות, שדות סיליים שמזכירים לי את השדות בחלקים בארץ. שכל הזמן שחורשים פוגשים עוד אבנים וצריכים לסלק אותם. אני, אגב, בזמן שהיינו בכפר ההוא, לבית ספר לא הלכתי, כי הסיפור היה שאמא ואני פולקסדויטשה. זאת אומרת, אני לא יכולה ללכת לבית ספר סלובקי, כי אני למדתי רק גרמנית. אני רוצה לציין ש... בסדר, טוב, זה אחד השקרים ש...
שהצילו את חיינו בכל מיני הזדמנויות. אז לא הלכתי לבית ספר, אבל הייתי יחסית ככה בריאה. ואהבתי טבע מאז שאני זוכרת את עצמי. אז אני יצאתי עם העיקרים לשדה. ואפשר להגיד שאני למדתי כמעט כל המלאכות החקלאיות שהיו נהוגות בכפר. מזריעה, מזיבול, זריעה, חרישה. אפילו קצירת דגנים, שזה באמת עבודה של גברים. ולמדתי לחלוף פרה, כמובן בידיי, ולקשור לה את הזנב, וכל מיני דברים מאוד חשובים למדתי. גם את תפיית חוטים בחורף. אני לא יודעת אפילו את השמות, ממה עשינו את זה, ואיך קוראים את המכשיר שלו מכשיר. על כל פנים, זה היה מעניין. גם רקמה? רקמה פחות. טוב, שם זה סיפור כזה, כל בחורה רקמה לעצמה את הסינור, שהוא היה מעל כל החציות שהיו לה. עכשיו, במקום לחבש את החציות, אז זה היה תחלופה, כן? העליון ירד תחתון וכך הלאה. את הלחם שאפו פעם בשבוע, שלתוכו בא גם תפוח אדמה, שאני דווקא אהבתי את זה. זה מין לחם כזה, לא את הצמיגים, מה שעכשיו אוכלים. על כל פנים, על מנת שישארו טריים, הלחמים האלה, כיכרות ענקיים. אז הם היו אצל העיקרים במיטה, איפה שהרגליים שלהם. כפר פרימיטיבי, אבל מאוד ציורי. אני נורא אהבתי את הדברים. השנים אחרי זה הייתי מציירת גם הפסל הזה שאתם רואים. זו אחת העיקריות כאן. זו אני עשיתי. על יד השחורות פה. את רואה אותה? אתם רוצים? זה אחת העיקריות שהיא הייתה יותר מתקדמת. איך להגיד לכם? היא נניח אצלהם לא אכלו את העופות שהיא גידלה. אפילו את הביצים הייתה מחליפה, היא הייתה משהו אחר. בכפר הזה הוא היה רחוק, כי לא היה קשר, שום קשר עד לרכבת, זה היה רק עגלה עם סוס. לא היה שום קשר אחר לעיר המחוז של טרנבה, את שם הכפר הזה אני לא זוכרת, אולי יקפוץ לי, אני לא יודעת. על כל פנים היינו שם כשנה וחצי. את זוכרת את החדר שלך? לא היה לי חדר, ישנו במיטה אחת עם אמא בחדר אחד, והכל שם היה קומת קרקע. הרבה פרטיות לא היה בשום מקום. קשה לתאר את הפרימיטיביות, אני יודעת, לא היו מים בבתים. הבית שימוש היה בחורף חתיכת הליכה, בשלג עד הפופיק כמעט,
וזה מין בית כזה קטנצ'יק, עם בדלת היה חתוך לב, ושם היית. להתרחץ זה היה בעיה, על כל פנים קרה, ואימי צחצחה שיניים על יד הבאר. והיא לא הייתה כל כך גמישה ללמוד את את המציאות החדשה. קרה ומברשת השיניים נפלה לבאר. אז זה מלחמה. אני מדברת על שנת 1944. להשיג מברשת שיניים, איפה? לא הייתה חנות בכפר. לטרנבה להגיע, אמי חששה. אז מה עושים? אז הגברת, בעלת הבית, אמרה, אין דבר, יש לנו מברשת שיניים, אני אלווה לך. אלה היו תנאים. אמי כמעט התעלפה ואני לא ידעתי מה לעשות מצחוק, כי לא יכולה לצחוק שם. אבל כן, היו כל מיני קוריוזים. שם גם הגיעו קודם כל כל מיני קבוצות של פצועים גרמנים מהצבא שהתגלגל מרוסיה דרך פולין, דרך סלובקיה. הם לא היו במצב של בית חולים כבר. כנראה הם היו מקודם, אבל זה עוד היו טיפוסים פצועים. זה כל הזמן התחלף, כל הזמן ישב מישהו במטבח של בעלי הבית שלנו מהגרמנים. ופעם היה מותר לי לדבר איתם ופעם לא היה מותר לי לדבר איתם. וההנחיות האלה באו לא בדיוק מאמא שלי, לפעמים כן. אבל נניח שמדובר ב-44, זה בא מהפרטיזנים שהיו בסביבה. לפעמים הם רצו שאני אקשיב למה הגנרל או הקצין מדבר בטלפון. רוצים לדעת, איזו תקופה. וזה כל הזמן, הייתה תחלופה גדולה. אז כשאני צריכה לדווח, אז אני לא יודעת גרמנית. אז שיחקתי לי עם הבובה שלי במטבח והקשבתי מה הם מדברים. והייתי צריכה למסור. ואוי ואבוי, אם אני לא זכרתי, כן? אבל זיכרון היה לי לא רע, אני יכולתי. וקצת יותר מאוחר, כלפי 1945, אז כבר היה גם כן, הייתה להם תחנת שידור לפרטיזנים, וזה היה ממוקם בחוכמה רבה, ברפת של העיקרים שפה שגרנו. ואני הייתי צריכה, זה היה כל שבוע פעם אחת, פעם יום שני, פעם יום חמישי, הייתה מין טבלה כזו שהייתי צריכה לדעת בעל פה, לא להיכנס, אלא אם מישהו בדרך לשם. אז היה ככה, זה היה בחורף, וכרגיל ישבו גרמנים, שכל הזמן היו קבוצות גרמנים, חיילים, בכפר. כי הוא היה כזה מין יותר בטוח, רחוק, שמה לא יפציצו. למרות שגם זה לא היה נכון, אבל התקבל על הדעת.
על כל פנים, ללכת שם לשירותים בחורף, שקר כל כך, אז הגרמנים לא כל כך אהבו. אז הם הלכו יותר לפרות לשתין. כי תבינו, גם היה קר מדי לעשות על יד עץ. זה לא היה פרקטי. יפה. טוב. היה ששניים יצאו ופה זו בעיה. אני כבר לא יכולתי לדווח. אבל היה דבר כזה ש... גורל, מה אני אגיד? הוא עוד לא שידר, עוד לא הייתה קליטה, לא יודעת מה היה. עוד לא שידר, למרות שזה היה פינק את הזמן. ו... שקט. החייל נכנס, יצא, השני עשה דבר אחר באיזשהו מקום, לא יודעת מה. ואני, הפופיקרי יורד. הבנתי יפה מאוד, אם זה יתגלה, אז אנחנו גמרנו את כל הקריירה. אחר כך הלכתי לשאול, מה קרה? אל תשאלי, הוא כמעט השתין לי לתוכה. אבל לא גילו, כי לא היה רעש. מה שהיה מאוד משמעותי כשכבר הפרטיזנים בסלובקיה התחילו להיות מאוד פעילים, אז הביאו משהו שלא כתוב בשום מקום. אלה היו בעיקר אוקראינים, שהגנרל שלהם בשם ולאסוב, עבר לכוחות של היטלר, לקח את הילדים, שהיו ממש ילדים, כי לפני זה היה כמובן הרב הגדול באוקראינה, שמיליונים מתו מרב, והרבה מהחיילים שאני פגשתי שם, אנשים צעירים, הצעירים ביותר, הצעיר ביותר שמה היה 17 וחצי. בחור יפה, מה זה? אהבה בוערת. על כל פנים, החבר'ה האלה היו אס-אס טוטנקופף, ולאחר שידעו אוקראינית ורוסית, אז הם היו הרודפים אחרי הפרטיזנים. ובהזדמנות, אם ככה נדמה היה להם שרואים מישהו בחוץ בשעות העוצר, אז גם הרגו. ואם מישהו חשבו אולי שאלה יהודים, אז זה בכלל. הם היו מומחים. שם פגשתי את המורה הכי טוב שלי בכל החיים שלי, שלמדתי ממנו את הדבר שלא מלמדים בשום בית ספר. הוא היה יותר מבוגר מהחבר'ה, שהם על פי רוב היו צעירים, בין 17 וחצי ל-22, 3, 4. הוא היה כבר איש 40, אולי יותר, לא יודע. הוא נולד בבירוביג'אן. בירוביג'אן זה היה צריך להיות, וגם היה, אני מבינה, אזור יהודי. מדינת היהודים בברית המועצות. בירוביג'אן, הוא הסביר לי, זה סוף העולם. שמה על נהר אמור יש כל החיות הרעות שיש בכלל קיימות, וכמובן יהודים. והסתר שינה הזה, זאת אומרת, רב סמל. אבל רב סמל יש שם כמו אצלנו, אני יודעת, סרן משנה או דבר כזה.
הוא היה הדרגה הכי גבוהה לפני קצונה. הוא הטיפוס יוצא מן הכלל. לולא פגשתי אותו, רק קראתי עליו, הייתי אומרת, לא יכול להיות דבר כזה. מה הוא לימד אותך? הוא סיפר לי, זה יוצא מהסיפור, הוא סיפר לי איך הוא ניפץ את הגולגולות של ילדים יהודים בבירביג'אן, שהוא מומחה ליהודים. אין דבר כזה, הוא מריח אותם, יש להם ריח ספציפי. זה היה, הוא נורא אהב אותי, היה שם אותי על הברכיים. הוא סיפר את זה והסתכל בעיניים של מרצח, לתוך העיניים שלי. ואז למדתי שהשטן חי גם בתוכי. מה שהוא קפץ ממני, אני רציתי לחנוק אותו, אני לא זזתי, אני יודעת שלא זזתי. אבל הוא עשה תנוחה, הוא הרגיש שאני הולכת לחנוק אותו. ואז הוא אומר לי, את בסדר, את מהנשים שלנו. אחרי המלחמה התברר שהוא אמר לבעל הבית שלו, לעיקר איפה שהוא היה ישן, גר, אני הערב הולך ליהודיות. בכפר לא ידעו שאנחנו יודעים. הוא ידע. אבל בגלל זה שהשנאה פרצה ממני כמו תותח, פשוט. אז אני ידעתי. זה היה הדבר, אחד הדברים החשובים ביותר שלמדתי, שלא מלמדים בבית ספר. הדבר השני שאני למדתי, כשראיתי גנרל עם כל, אני לא זוכרת את שמו, גרמני, דווקא טיפוס סימפטי יחסי, יושב במטבח, הכל אצלנו במטבח התרחש, יושב, מסתכל על תמונה כזו קטנה, על ביתו, ובוכה. ראיתי, גרמני, הוא גם בן אדם. למדתי את דברים, לימדו אותי. עכשיו, אנחנו חושבים שכשמלמדים אותנו, אנחנו גם לומדים. אני עדה לכך שלמדתי את זה, הפנמתי את מה שלימדו אותי שנים, שנים אחרי זה. כשלמדתי והתעמקתי במודעות של אדם. מודעות לעצמי, לכוחות עליונים, אם יש, למציאות. מודעות בקיצור. ואז הפנמתי את האלף ואחת שיעורים שקיבלתי ככה חינם, אין כסף. דווקא בזמן שאנחנו כבר שמענו, בזמנים האלה, אנחנו כבר ידענו שייתכן שאחי וסבי לא בחיים. נתאספו דודים שלא ידענו עליהם. הלכו הרבה מהמשפחה שלא הייתה גדולה אלא מצד הנושאים.
מצד אלברט שהיו לו נדמה לי שהיו 13 ילדים. והוא ידע אפילו לסרוק גרביים, כי אני יודעת שעוד הלכתי לבית ספר עממי ולימדו אותנו לסרוק גרביים עם 5 מסרגות. זה דבר שפשוט לא נתפס לי בכלל. לא יודעת איזה כיוון לסרוג את זה בכלל. נורא. אני יושבת ובוכה. סבא אלברט בא. מה את בוכה? אני לא יודעת לסרוג את זה. זה היה ככה סביב העקב או האצבעות. אני לא יודעת. אני לא יודע את זה אף פעם. תני לי את זה, אני אגמור לך את זה. סבא, אתה יודע לסרוג? היו כל כך הרבה ילדים, הורים עבדו, היה להם איזו חנות. אז שכחו את כולם לסרוק, מה יש? בנים, בנות, כל הגילאים, ישבו, סרקו גרביים, אני יודעת מה עוד. כן. כל הזמן הזה הייתם באותו כפר? כפר כן. אחד? היינו באותו הכפר עד ש... עד שהחזית התקרבה, ואז הגרמנים אמרו שצריכים להתפנות. בתקופה הזו אני כן מדברת גרמנית, ואמא שלי דיברה גרמנית. והם מסרו דרכנו לכל הכפר שצריכים להתפנות על החיות, על הכל, כי הם לא יודעים מה יישאר. והם צריכים להחזיק את האזור לפחות, לא יודעת, 4 לילות ו5 ימים, או להפך, לא זוכרת. היה להם, נאמר להם מלמעלה למעלה כמה זמן הם צריכים להחזיק את האזור. טוב, אז הם אמרו לנו ככה, היה זמן קודם כל לחפש את המקום איפה שיש גם מים עם החיות ולפנות, וזה לוקח זמן. זקנים, תינוקות, עופות, פרות, עזים, הכל. אמרו לנו כשבוע לפני הזמן, אני חושבת. טוב, קודם כל הלכנו הצירים. לאן הלכתם? ליערות, הם אמרו לנו, ליערות, שזה הכל האזור שם, מלא יערות. אנחנו כבר לא לוחמים ביערות, אתם תהיו בטוחים שם. לכו לראות. עכשיו, והם לקחו אותי איתם, כי כבר הייתה שמירה, היו, לא ידענו עד איפה נלך. ושנחזור, שיתנו לנו לחזור, שהיה גם עוצר, עוצר בסביבה. אז כל בנים, אז אותי הכירו כל החיילים. אני הייתי עם צמות, אני אראה לך אחר כך תמונה איפה שהייתי עוד עם צמות, והכירו אותי, מה? אז לקחו אותי, ואנחנו עלינו על איזה מקום, לכל ארוחת בוקר. זה היה כבר ביערות, אבל זה היה מקום שהיה לגרמנים כנראה איזה מצבור של דלק, של חומרים. אני יודעת רק דבר אחד, שאנחנו אכלנו שם צהריים, והיה לי איתי ביצה קשה. ואני ככה, אני ישבתי על איזו חבית, ואני ככה מפצחת את הביצה על החבית, ואני רואה הפוך כפוך, כתוב שם TNT. ובאותו רגע אני, עוד לא היה לי זמן להחליט, להגיד לחבר'ה לברוח מפה או לא, באו המטוסים הקטנים של הרוסים, וראינו, אנחנו יושבים על גבעה,
ומסביב לגבעה יש שביל, ולשביל הזה יש פצועים גרמנים בעגלות עם פרות, זאת אומרת, הכי, הכי פרימיטיבית שיכול להיות. והמטוסים הקטנים הרוסיים שאת רואה, הם טסים כל כך נמוך שאת רואה את הפרצוף. ואנחנו עשינו סימנים שאנחנו, זאת אומרת, אנחנו בסדר, לא גרמנים. זה כמו באיזו הצגה. והם מתחילים להפציץ מסביב את הגרמנים האומללים האלה. שאולי גם לא היו כבר רובים שם, אני לא יודעת. זה היה בריחוק, על כל פנים הפציצו. חשבתי יופי, יושבים. כן. את ראית שמה? לא, באמת? לא, ראיתי לא, אבל שמעתי. זה במעלה פטרי. לא הולכים לשמה. הייתי זה... בתטרי. תטרי, אבל יש... אנחנו נמצאים כעת בסוף המלחמה. ואת מספרת לנו על ההפצצה. תמשיכי בבקשה. ההפצצה שדיברתי עליה... היא הייתה ב-43, הראשונה שהיא הבריחה אותנו עם כל, עם מי שהיה מסוגל לברוח מברטיסלבה. כי הברטיסלבה היא בערה, אני לא יודעת איזה נזק זה עשה סך הכל, אבל בזמן ההפצצה זה היה, נו, הפצצה. מה? כן, אבל את סיפרת לנו לפני ההפסקה, על ההפצצה, על הכפר. את מדברת על ההפצצה, על המסכנים הגרמנים ששם דיממו סביב הגבעה, איפה שישבנו עם הביצים קשות והם טי-אן-טי בין הרגליים. נכון. טוב, זה היה רק סיפור שלימד אותי, לא בורחים רחוק. אם צריך להיות, אז יושבים, בורחים ממלחמה, יושבים על חבית של... אבק שריפה. אבק שריפה, נו, יפה. אז הלכנו משם, מצאנו מקום בשביל הכפר. החבר'ה שהם היו אנשים צעירים, בחורים, שהיו למעשה מגויסים לצבא הסלובקי, אבל הם כבר לא לקחו את זה ברצינות, הם היו עם נוזלת בבית, כן? אז אלה בכל זאת עברו איזשהם אימונים, והם החליטו על המקום, איפה שהיו מים, ועכשיו חוזרים לכפר, והם מוציאים את כל החבר'ה, את כולם. היו בודדים, בינם הייתה גם אימא האלמנה של אחת הידידים שלי בכפר. היא סירבה להתפנות. היא לא, היא תהיה בסדר, היא תשב בערובה. ואנחנו יוצאים. שניקח את שתי הפרות ואת העז ואת התרנגולות, והיא נשארת. אוקיי. אנחנו, זה היה עוד קר, עוד היה שלג, אבל זה כבר היה התחלת אביב. אני חושבת שזה היה התחלת מרץ. אני חושבת, לפי מה שאני רואה בעיני רוחי את כמות השלג, אני מניחה שזה מה שהיה. על כל פנים, שמה לא קרה כמעט כלום. מדי פעם שהלכנו ככה, שירותים כמובן, ביער.
פגשנו כל מיני עריקים גרמנים, פצועים או מפוחדים או בטראומה. אבל הם לא, הם פחדו הרבה יותר מאיתנו. הם כבר הבינו שזה הסוף, הם הבינו היטב. לא היה כלום, אחר כך התחילו, שמענו שפה אחרת בריחוק. אני אז כבר ידעתי קצת רוסית שלמדתי דווקא מהאוקראינים האלה, שסיפרתי עליהם קודם. וכמובן, רוסית היא דומה לסלובקית, אפשר להבין. לא הכל, אבל אפשר להבין. אחר כך ראינו קודם איך שהוא עבר איזה תטר על סוס. חשבתי שאני חולמת, כי ראיתי כבר בספר דבר כזה, אבל לא פגשתי את זה ביער. אנחנו חזרנו לכפר. הבתים, רוב הבתים למעשה עמדו. הם עמדו, למרות שהייתה הרעשה משהו. אתם רוצים, צריכים להבין של הקטיושות של הרוסים, זה לא הקטיושות שיש, שאנחנו מכירים בארץ. זה 48-64 קנים בבת אחת, זה רעש שהפרות השתגעו מזה, זה לא. על כל פנים, הבתים פחות או יותר עמדו. חלונות לא היו. והרוסים, החיילים הרוסים ששקררו אותם, הם כבר בקרבות היו לפחות 3 שנים. היו כאלה שבאו ישר מסטלינגרד כל הדרך למוסקבה, לברלין. עברו דרכנו. עכשיו אני צריכה פה להסביר שבקרב פנים אל פנים שלחו לא את הרוסים, שלחו מיעוטים של ברית המועצות. היו טיפוסים שאפילו רוסית לא ידעו לדבר. עיניים ככה, עיניים ככה, שד יודע מאיפה ומה. ראו בחורות, נשים, זקנות, לא עניין אותם שום דבר. לשקף. הם גם לא הבינו שהם כביכול בארץ ידידותית. כביכול, כי הסלובקים עשו מרד, ובזה הם פרשו מהברית עם הגרמנים. ערב אחד אני הלכתי לישון, בא לי כזה מין חברמן, עכשיו אני צוחקת, אבל זה לא מצחיק, דרך החלון, שפשוט אי אפשר היה לסגור אותו, לא הייתה זגוגת. הוא בא מסריח מוודקה עד, והיה מובן מה הוא רוצה. ואז למדתי שנורא טוב לדעת לקלל עסיסית. וזה אני למדתי. אני ידעתי לקלל ברוסית. אולי גוגול כותב בצורה כזו כמו שאני ידעתי לקלל. אני קיללתי אותו. הפה נפתח ואומר, סליחה, לא ידעתי שאת משלנו. לקח רגליים דרך החלון גם כן, בינינו, כן. ועוד הביא איזה שהן קרשים לסגור לי שלא יבוא. הלך שמה, אנס איזו זקנה עם שרות לבנות. זאת אומרת, כל השחרור הזה לא היה בדיוק לקוק דבש, לא היה.
וגם מבחינה נפשית עוד לא היינו שם. היה לכם קשר עם אבא במשך הזמן שהייתם בכפר? כן, היה קשר בעקיפין. כי הגברת אולגה אוהרין, שהסתתרנו אצל, בביתה עוד בברטיסלבה, היא הייתה חוזרת מדי פעם לברטיסלבה, כי בעלה היה שוטר סלובקי. ומדי פעם היא גם רצתה לראות אותו כנראה. אז היא הייתה בקשר. גם אם היו שרידים של מחתרת יהודית בברטיסלבה, עד זמן מסוים היה בן דודי, או יותר נכון בן דוד של אמא שלי, הוא היה מנהל את העסק. איך קראו לו? יוראי רבז. יוראי רבז היה אחד הגיבורים של, גם האחים שלו, גיבורים של תקופת השואה. הם הצילו הרבה אנשים. מחתרת, הם הבריחו, הם היו בקשר עם חול, השיגו כסף בשביל שוחד פה, שוחד שם, הכל הלך דרך שוחד. לשחרר יהודי מטרנספורט, זה היה שוחד. ואבא, איפה הוא היה? אבא שלי עבר איזשהו מסע לא יאומן בזמן הזה, שאני בטוחה שאני לא יודעת הכל. ספרי לנו מה את יודעת. אני יודעת שהוא היה מוסתר חלק הזמן אצל איזה אנשים שאני לא הכרתי. היה שם, אני מניחה, מתוך היכרות קרובה עם אבי, שזה היה אחת הנשים שהוא אהב. יש לי הרגשה כזו, כי הוא אהב נשים, אבא שלי. היה בעל מצוין בבית, אבל... מה היה המקצוע שלו? הוא היה חיית רשמי. הוא למד חייתות, כמו שלומדים בחו"ל, 4 שנים, שזה 4 שנים עם בית ספר. קודם מתחילים כשוליה, אני לא יודעת כמה שנים שוליה, כן מטאטים, לא מטאטים את החדר. זאת אומרת, מתחילים בצורה כזו שלא קשורים בכלל למקצוע. וזה הולך, ואחרי שעשה את הבחינה המקצועית, אז הוא ניהל את החנות שאבא שלו פתח בברטיסלבה, חנות לבגדי גברים, קונפקציה, חנות גדולה דרך אגב. הוא היה עסוק. הוא ניהל את החנות, הוא גם מדי פעם גם גזר בגדים שהיו טיפוסים ששום דבר לא התאים להם. אדם עם גיבנת או עם... אז אבא שלי היה גוזר לו ונותן לתפור. עכשיו, הוא היה זמן, כפי שאמרתי, אצל מישהו שלא הכרתי. אחר כך הוא הסתתר בדירה שלנו המקורית, שהיא הייתה מיושבת על יד משפחה, גם כן, מאוד מעניינת. איפה שהאבא היה אריזטור. לא יודעת אם אני אסביר אריזטור מה זה.
בשלב מסוים של רדיפת היהודים, די מוקדם, אני חושבת. על כל פנים, ב-42-43 כבר לא הייתה לנו החנות. ליהודים אין חנויות. החנות מגיעה למישהו פולקסדויטשה. היה פולקסדויטשה אחת שלא ידע להתפרנס בכלל. והוא קיבל את החנות, אחת החנויות הטובות ביותר בברטיסלבה. אבל מה, הוא היה אדם לא רע. הוא לא שנא אב אחד, פחד מהצל שלו, והוא נתן מקלט לאבא שלי. לקח את החנות, זאת אומרת, קיבל את החנות, הוא לא לקח, הוא קיבל. ואת הדירה, והוא נתן לאבא שלי להסתתר שם. הוא היה גם באיזשהו שלב, פה חסר לי, חסרים לי מומנטים. הגיע לכפר, כי כבר עם הגברת אולגה אוהרינובה, שהיא הביאה אותו, עם תחבושת על כל הפנים, לא שהוא היה פצוע, אבל כאילו שהוא פצוע בשביל שלא יראו את הפרצוף, כן? והאולגה הזו הייתה אישה עם ביצים, פשוט. היא הייתה באמת משהו. בשבילה זה כלום, לקחת יהודי שבודקים בכל תחנה מי יש, מי יושב בקרון. כלום. טוב, עם התחבושת הזו מצאנו לו איזשהו מקום ממול אצל זקנה שהייתה גם חירשת וגם אילמת, נדמה לי. טוב מאוד, אז שם הוא ישן כמה לילות. ואחר כך הסתרנו אותו באסם. שאסם הוא היה על חלק של בית מגורים, איפה שגרנו. והוא שמה ישב. זה היה בגג? האסם היה בגג? כן, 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 כן. כן. ככה עם סולם של... סולם. שלום. זה היה חלק. זה למעשה היה הרפת ועליו היה האסם. למטה היו פרות, דרך הפרות עלית למעלה, והוא, שם בעלת הבית שלנו ביקשה ממנו, לאחר שהוא כבר נמצא פה, אז להוריד את הגרגירים מתירס. כי התירס בשביל ברווזים, אווזים, אני יודעת מה לדחוף לאוכל, לא זוכרת בדיוק למה זה היה. זה מה שהיה. לא לשכוח שאצלנו, לא, כמעט שלא היה היום, שלא, או שהתגוררו גרמנים, צבא גרמנים, או בבריחה, או בהתקפה, אני יודעת, היו כאלה שעלו, היו כאלה שירדו. כל הזמן הייתה תנועה. זאת אומרת, את אבא, למרות שאלה לא היו מעוניינים בכלל, לא עניין אותם. אלה היו לוחמים. אלה רצו להישאר בחיים כבר ולחזור לגרמניה. פשוט לא עניין אותם שום דבר. אפילו לא היו יודעים שאנחנו יהודים, הם היו, אבל הם לא ידעו. לא היו עושים כלום. אבל אבא, זה אי אפשר לחשוב שהוא לא יהודי. וגם יש הוכחה ככה שאין פה מה לדבר. ואחרי זה, אחרי זה,
אחרי זה אני לא יודעת בדיוק איפה הוא היה. כי לא יכולנו להחזיק אותו. גם העצבים שלו לא החזיקו מעמד. זה פשוט היה בלתי אפשרי כל הזמן להיות שם באסם ועם התירס הזה. ופה נפתח דלת ונכנס חייל גרמני משתין וכל הדברים האלה. מתי נפגשתם שוב? אנחנו נפגשנו בברטיסלבה כשחזרנו. עם אבא. הוא היה אז בברטיסלבה. אני לא יודעת מאיפה הוא בא. אני אמרתי כבר קודם, אצלנו בבית לא דיברו. וזה היה מובן מאליו שאני גם לא אשאל שאלות שהם יצטרכו לענות. זאת אומרת, דיברו על מזק אוויר ועל כובע של השכינה או כל הדברים האלה, דיברו. לא. אבל דברים חשובים. מה קרה עם אבא? מה קרה עם הסבא? מה קרה עם האח? איפה נעלמו כל המשפחה? איפה נעלמו כל היהודים בסביבה? כשנגמרה מלחמה, מה-92 ילד בכיתה האחרונה של בית ספר יהודי בברטיסלבה, עד כמה שאני יודעת, נשארו 6 או 7 אנשים בחיים, כולל אותי. זאת אומרת, לאן הם הלכו? אתם חזרתם לאותו בית שלפני המלחמה? קיבלתם? הבית שלנו. כן. גם את החנות קיבלתם? כן, רק לא היה מה למכור. לא הייתה סחורה. כן, כן. תראי, זה היה שלב א', זה היה לפני הקומוניזם. הקומוניסטים עשו שוב את שלהם, אבל השלב א' של הגרמנים הלך ונגמר. ספרי לנו קצת על מה עבר עלייך כשחזרתם לברטיסלבה אחרי המלחמה. אני הייתי בת 14. זאת אומרת, לא לגמרי, כשחזרנו עוד לא היה. אני ילידת יוני, סוף יוני. וחזרנו לפני זה. זה משמעותי בהקשר למה אני עשיתי אחר כך. אז הוחלט שאני, לפי גילי, אני צריכה להיכנס לכיתה 4 של... כי הסידור הוא אחר פשוט שם, כמו שכאן. מתחילים בפרימה, סקונדה, ככה. בפולין זה גם היה ככה. מתחילים בגיל 7? מכירים ב-7, הולכים 5 שנים לבית ספר עממי, ואחר כך יש 4 שנים של תיכון. לא 8 כמו כאן. החלוקה היא אחרת. על כל פנים, בת 14, אני צריכה בספטמבר להיכנס לכיתה 4, קוורטה, כן? זה נקרא. בקוורטה אז למדתי. מי לימד אותי? הבת של האריזטור. היא הייתה... כל המשפחה, אנשים קנויים, טובי לב, הם היו טובי לב. היו מסכנים, דפוקים וכל זה, אבל אי אפשר להגיד נגדם שום דבר. היא לימדה אותי כי היא הייתה מורה. למרות שהם היו פולקסדויצ'ה, הם היו כל כך הרבה זמן חיו בצ'כוסלובקיה דאז. כשהיא הייתה מורה בבית ספר תיכון. והיא לימדה אותי. ואני ישבתי יום ולילה ולמדתי. ואחר כך היו בחינות שאני, לא רק אני, כולנו,
מי שעשה איזושהי בחינה אז. היה לה, צריך לרוץ בכל הפרוסדורים של הבית ספר, לחפש את המורה שיעשה לנו בחינה, את הכיתה, זאת אומרת, הייתי צריכה לגמור. כיתה ראשונה, שנייה, שלישית, עד לרביעית. בסוף שאלו אותי, אז למה את לא עשית כבר את הרביעית גם כן? אני עכשיו בת 14, זה בסדר, טוב. כל פנים עשיתי את הבחינה. ואחר כך עמדתי בזה, אבל לא ידעתי כלום. ומה עוד, גם לא ידעתי את ה... לא הכרתי את ההוואי של בית ספר. זה כבר לא היה בית ספר יהודי, זה היה עם גויים. וזה היה גם עם אנטישמים. וזה היה עם אנשים בדרגות שונות של מודעות, השכלה וכך הלאה. היה לא פשוט. אני זוכרת לטובה רק מורה אחד שגורלו המר הביא אותו ללמד רוסית. הוא היה כומר למעשה, כומר עם כל האביזרים של כומר. איש חמוד מאוד שאהב לשבת על הספסל שלי. והוא ידע יפה מאוד שאני שמה ספר לקריאה לתוך הגלימה שלו. אני הייתי קוראת. היה לו כל התובנה לזה, כי הוא ידע שאני כבר יודעת רוסית. הוא לא ידע, הוא לא ידע. הוא היה מורה לגרמנית, שהיה צריך ללמד רוסית. אז אנחנו סבלנו אחת את השני ככה. חמוד מאוד, חבל שאני לא זוכרת איך קראו לו. סבלתי את זה שנתיים ואחר כך אני אמרתי, די אינו. כי בשנה השנייה של גימנסיה או בית ספר תיכון, הוחלט שאני אצא מבית ספר של בחורות. כי אני כל השנים של רדיפת הנאצים אני עברתי בקרבת לא בחורות, בחורים. אני הייתי יותר ככה, ידעתי יותר להסתדר עם בחורים. כל פנים, עברתי לבית ספר מעורב. שנה ראשונה אחרי הבחינות של בנות. בנות שאפתניות, מה זה? חנונים, מכירה את ה... ממש חנוניות עד... למזלם או חוסר מזלם. המורים לא היה אכפת להם אם הבנת משהו או לא. ידעת לצטט? תלמידה מצוימת. אפילו את המילים שלה. כל אחת הייתה כותבת את כל הזבל ששמה הפיצו. דברים שאנחנו עוד למדנו בטבע. שהחלק הכי קטן של חומר זה אטום. כל מיני דברים כאלה. גיאוגרפיה שהייתה משתנה כל הזמן. היסטוריה ששיקרו כולם מההתחלה עד הסוף. אודות ההיסטוריה שאפילו שעברנו על גופנו. אז מה יש שם ללמוד? אז למדתי, אני החלטתי שאני רוצה ללמוד ברוסיה. ואז היה לי מורה פרטי, כי אני ידעתי לקלל נהדר, כן? וידעתי רוסית, אבל לא רוסית, ספרותית. אז היה לי מורה נהדר, הוא היה צעיר, יפה ובלשן. ובלשן הוא
בן 24, ידעה, אני יודעת, 13, 14 שפות, כולל סנסקריט ודברים כאלה, שאפילו לא ידעתי שזה קיים. ורוסית, למרות שהוא היה מבסרביה, איך התגלגל, אין לי מושג. אבל בתקופה הזו כולם התגלגלו, שום דבר לא היה קבע. הכל, כולם היו מאיזה מקום אחר. מה עשית אחרי בית הספר? למדתי רוסית, למדתי קוזמטיקה, ציור, ולבין גם כינור, שפשוט לא, זה מצא חן בעיני אמי, אבל לי פשוט לא היה שום חוש לכינור. אני סבלתי, יש לי שמיעה טובה, אבל סבלתי מהשגיאות שאני עושה, היה נורא. כן, רצו גם ללמד אותי צרפתית בהתנהגות. אמי עדיין הייתה בדעה הבורגנית שבחורה צריכה לדעת קצת מוזיקה, קצת צרפתית, להתנהג, כולל הליכה, כן? איך הולכים, איך יושבים, לידי. עכשיו, אני טיפוס שאני יודעת לשחק אותה, אבל זה לא... אני טיפוס שמדבר ישר, ואתם לא אוהבים את זה, אז מה לעשות? למדתי כל מיני דברים. אחר כך, כן, ואפילו מצאתי לי חתן. לגמרי שכחתי אותו. אני זוכרת רק את שם הפרטי שלו, ארתור. אולי זה ייכנס. בחור לא רע, הוא היה המזכיר האישי של שרה כלשהי, לא זוכרת, צ'פיצ'קה. הוא היה יהודי, השרה הזו לא הייתה יהודיה, בשם צ'פיצ'קה. היא הייתה, אני לא זוכרת איזה מין תפקיד היה לה, הוא היה המזכיר שלה. זה היה בזמן שהדוד שלי, אח אמי, יוז'ין לבר, שהוא חזר מ... לאחרונה הוא היה ב... אני נזכרת עכשיו. לאחרונה, לפני שחרור אירופה מהגרמנים, הוא היה באנגליה, ושם הוא היה חלק מהממשלה בגולה של צ'כוסלובקיה. והוא בא לצ'כוסלובקיה וחזרה כמנהל האונרה עבור צ'כוסלובקיה. אחרי זה הוא היה נתמנה לשר של סחר חוץ, ובאיזשהו שלב של היסטוריה של שהקומוניסטים התיישבו חזק, אז הוא נעצר והגיע למשפט של צלנסקי המפורסם, אבל יותר מאוחר, אני כבר הייתי בארץ אז. אבל הוא נעלם, אשתו נעלמה. הרוסי נעלם. כולם איכשהו הלכו לבית סוהר. וזה היה לפני יום הולדתי ה-18. אז אני אמרתי, אני יוצאת מפה. כי לא הייתה לי גם כל תקווה. אני יכולתי, אם אני לא מתקבלת על ידי הפרטיה הקומוניסטית, אין לי מה לעשות שם. אני יכולה לסרק עיקריות כל החיים או לעשות להם ליפסטיק, נו. ומה עם החבר שלך, ארתור?
הארתור הזה ישב בבית סוהר לאיזשהו זמן, שוחרר ונעלם. הדוד שלי ישב 11 שנה בבית סוהר באשמת ציונות. עכשיו, הדוד הזה היה ציוני כמו אני בלרינה, פשוט. האח שלו היה ציוני, והאח שלו היה בארץ, זה היה אוטו, כן? האוטו המפורסם שגם התגוררתי אצלו. אבל הוא היה קומוניסט מגיל 18. אין לי את התמונה, אבל אני זוכרת אותה. זה היה או בבית הוריי, או בבית שלו בפראה. קיסר הוא גר בפראה, לא בברטיסלבה. כי זה, אז היה עוד צ'כוסלובקיה. אז עיר הבירה הייתה פראה. ואני הייתי המון שם, ושמעתי מוזיקה. איך הצלחת לצאת מברטיסלבה? בפעם השנייה? זאת אומרת לארץ, איך יצאת משם? נהייתי בית 18, יכולתי לבקש ניירות על שם שלי. זאת אומרת, הייתי עצמאית. כן. בלי בעיה. מילאו לי 18 ב-27 ליוני 49, באוגוסט, הגעתי ארצה באוגוסט. וההורים שלך? 9 באף. וההורים שלך? 4.5 שנה אחרי זה. הקומוניסטים לא נתנו להם. נגדי לא היה להם כלום. קודם הייתי קטינה, אחר כך אני רציתי לצאת, אז יצאתי. ומרוב טיפשותי עליתי ישר ארצה. וההורים נשארו שם ובחנות? כן, טוב, החנות כבר לא כל כך הייתה חנות. כי הקומוניסטים, את מבינה, זה שוב היה, שוב נלקח הכל. אבי התפרנס מתיקונים. הוא היה חיית, הוא ידע הכל לעשות, פשוט נדע. באופן פרטי הוא היה השחקן הטוב ביותר שאי פעם הכרתי. ואני רדפתי אחרי תיאטרון, בעיקר בחוץ לארץ, שבאמת היו שחקנים טובים. אבא שלי ידע לגלם את כולם. הוא היה חקיין ושחקן, משהו. אבל התפרנס מתפירה. אגב, כשעלו ארצה, הוא המשיך בזה. הוא עשה תיקונים. כשעלה ארצה, זה עדיין תיקנו דברים. ועדיין היו באופן רשמי אנשים שהם אפילו לא התביישו שהם לא עשירים. כל הדברים האלה כבר לא קיימים, אז אני מספרת היסטוריה. הוא התפרנס בזה. ואימי, פעם הראשונה בחיים שלה, התחילה לעבוד בארץ. והיא עבדה, שכחתי את השם של הארגון, שהם עסקו באיסוף מידע על אנשים שעברו שואה לצורך קבלת פיצויים מגרמניה ישירות, מגרמניה, לא דרך משרד האוצר. מילטן? כן, מילטן, זהו, תודה. שם היא עבדה. ואני חושבת ששם היא חיפתה את השואה כבר בלב, לא בשמיעה רק. התקשרה את זה. עבר עליה זמן קשה מאוד.
היא סבלה נורא. היא הדפיסה את מה שאנשים דיברו. ומעבר לדיבור, הרי רואים סבל. רואים? הרי. אין מה לדבר. שם היא שמעה דברים שלא שמעה. אני חושבת שאני הכרתי אותה. אני קיבלתי באופן אנרגטי שאת הכרת אותה. כן, רוזנצוויג. רוזנצוויג, אלג'ה רוזנצוויג. שגדולה? היא הייתה לא כל כך גדולה. טוב, אני לא, אחר כך אני אראה לה. היא הייתה קצת שמינה. ילדה, זהו. אני הייתי ילדה והייתי באה עם אמא לשם, אז היא נראתה לי אישה גדולה. אם את מדברת ברוחב, היא הייתה, אבל קצת יותר כזה קדימה. היא הייתה בגובה שלי, שזה לא גובה, כן? אוקיי, מה קרה איתך כשעלית ארצה? איתי... סבלתי, מה אני אגיד לה. הדבר היחיד שמצא חן בעיניי כאן, היה השפע של ירקות. למרות שהתחיל הצנע, אבל זה בכלל לא היה משמעותי בשבילי. כי עדיין היה הרבה יותר אוכל מה שהיה ככה. למרות שאף פעם לא סבלתי מרב. אבל אני יודע, דבר כזה כמו שוקולד. וזה רק כשקיבלתי מהחיילים הרוסיים או הגרמנים או... מי שלא היה, אז הם נותנים לילדה. היה חופשי. נדמה לי שחצי לירה? לא. לא, הרבה פחות. גרושים. איזה... היו גם ניירות של חצי גרוש, של אגד, שזה עבר יד סוחר. היו זמנים, כן. איפה התגוררת כשהגעת ארצה? אני התגוררתי חלק מהזמן עד שהסוכנות גמרה איתי במחנה עולים עם חבר'ה שעלית איתם ארצה. איפה? היה קודם, זה היה באטליד. ואחר כך אני לא התגוררתי כבר. אז אני באתי לתל אביב, לדוד שלי, לאוטו לבר. וכעבור שנה התחתנתי עם אלפרד פייט, שבמשך ההיסטוריה הוא הפך להיות אברהם נאמן. כי פשוט הוא קיבל עבודה במשרד החוץ, ואחר כך שלחו אותו לפרס, וקלקל כל היחסים עם הפרסים כנראה. אתה היית איתו? לא, אני כבר לא הייתי איתו, אבל אני באתי אליו כשהבת שלנו ילדה בטהרן. זה גם כן. אני לא יודעת איך אתם רוצים להכניס את זה לקלטת. החיים שלי לא היו כותבים את זה בספר. הייתי זורקת אותו פה מהקומה 8, כי זה לא יכול להיות. מה? הכל קורה. לא יכול להיות. אז הבת שלי שהייתה ביפן, והייתה בהיריון, היא באה ללדת לטהרן בזמן השח עוד, כמובן. וללכת ללדת לטהרן, מה אני אגיד לכם? זה באמת לחפש את הרע ביותר. רעיון, פשוט לא יומן. אבל הכל היה בסדר. ומדובר, פה היא ילדה את הנכדה הראשונה שלי, שאני הייתי בת 39, והרופא המיילד רץ סביב השולחן אחריי.
הוא נורא אהב אותי. כמה את יפה. מגעיל עם עיניים של מסומם. על כל פנים, ביתי, אני צריכה פה... ממש צעירה? מה? לא, זה משהו כרוני אצלנו, במשפחה. כולם מתחתנים בגיל 18. זה בגנים, זה איזו מחלה, את מבינה? זה לא... כולם, בגלל זה יש... חבר'ה, יש לי 10 נינים. בלי עין רע. שניים אני אפילו לא מכירה. לאחת, של אחת, אני אראה לכם תמונה. שזה מנכד יפני עם קושית, והנינה הזו נראית כמו ירח שחור. אני אראה לכם אחר כך. באמת? אני שנים לא רציתי לדבר על זה מי ירצה לשמוע את כל הדברים האלה? זה כמו ספר הרפתקאות, זה לא נשמע כמו... וככה גם חשתי. זה לא יכול להיות מציאותי. אני תמיד חשבתי, אני אתעורר בבוקר וזה כבר לא יהיה. כמה ילדים יש לכם? הייתה לנו ויש לנו רק בת אחת. זאת אומרת, אני... הבת שלי, פה יש תמונה ויש לי תמונות שלה, בשנים האחרונות היא נשואה עם ארגנטינאי. אחרי שהיא ילדה בטהרן, כן? והסתובבה בכל העולם. שאלתי מה אני הסתובבתי. אני כלב לעומתה. היא גם יודעת כל השפות, זה פשוט טיפוס מדהים. איך קוראים לה? קוראים לה דליה. ובהתחלה הייתה פייט, אחר כך היא התחתנה עם גריבן. והנכדה הזו שהיא בארץ, ויש לה 8 ילדים. שהתחתנה עם אשרוב המפורסם. אז האבא שלה היה... הוא היה ממוצא גרמני. אני מניחה שהוא היה אחת מאלה שברחו לארגנטינה אחרי המלחמה. אותו אני לא הכרתי, כן, גם כן סיפור תוך סיפור. זאת אומרת, גם כן. אבל אני הכרתי את האימא שלו, שהיא אישה פשוט נפלאה, שסבלה מהאבא של... אני כבר לא יודעת להסביר את זה, אבל כן. הדבר ברור. אבא של בעל הנכדה. ומה אני אגיד לכם, אנחנו התיידדנו מאוד, מאוד, עם האימא שלה. והיא הייתה מיוגוסלביה שהתחתנה. אנחנו דיברנו איזושהי שפה סלאבית יחד בהתחלה, עד שהתברר שהיא יודעת גרמנית. טוב, אז דיברנו גרמנית. אישה ממש נדרת, אני אגיד לכם. היא ואני יחד בילינו הרבה זמן. היא באה לבקר אותי, אני הייתי אצלה, היא עבדה בברן בשוויצריה. ועבדנו 17 שנה על להשיג תמיד את הניירות לילדים שלנו שהסתובבו בכל העולם, או יחד או בנפרד. על מנת שסוף סוף יתגרשו. הם לא רצו להיות, הם לא היו אחד. 17 שנה זה לקח, עד שקיבלנו עותקים, עד ששלחנו, אז הם כבר לא היו לאן שהגיע. זה היה נישואים אזרחיים. מה? נישואים אזרחיים. כן, הם התחתנו בקפריסין, בטח. הרי הוא לא יהודי. עכשיו היא נשואה עם ארגנטינאי שגם כן צחוק הגורל, קוראים לו אלברטו.
וזו הסיבה שאני אף פעם לא שוכחת את השם. של הסבא. שלו היה השם אחר. לא יודע. הוא כנראה טוב בשבילה. יש לו, יש פה תמונה. כמה ילדים יש להם? להם אין ילדים. לבת שלי עם קרלוס גריבן, אבא של קרן. קרן. קרן, שהיא היום נעמי, כן? כן. ונולדה כהן. אני שיניתי לה את השם, כי לבית ספר אי אפשר ללכת בישראל עם שם כהן. יעשו מזה כהן, וזהו, נכון? אז את הכהן הוסיף בעלה, שאני הכרתי אותו שעוד לא היה כהן, אבל עכשיו הוא כהן. ניחה. על כל פנים, יש עוד שני, לביתי יש עוד שני ילדים, בן ובת, מבחור נחמד מאוד מאוקינאווה. כן, זה בינלאומי, אתם מדברים עם בני משפחה בינלאומי, טוטלית, זה פשוט... כן, זה מרתק, מרתק, אבל זה... אתה יודע שהחיים הם איזה נושא להווי מעניין כזה, מין לשמוע. איך קוראים לילדים האלה? איך קוראים לילדים שנולדו באוקינאווה? מהיפנים. כן. את הבן שהוא במקרה נולד בארץ. לא בבית חולים. עם מוהל שלא יודע קרוא וכתוב. אני אחראית על זה כי אני אחר כך רדפתי אחריו לקבל אישור שהוא יודע שהוא טיפל בילד כך וכך. כי הבת שלי עשתה שטיקלך ונכנסה לארצות הברית עם הילד בלי אשרת כניסה. אל תשאלו אותי איך היא עשתה את זה, אבל היא מסוגלת. ואיך קוראים לילד? לילד הזה קוראים איי-קי, כהלת. בסוגריים. ולילד השני? והילד השני הוא ילדה מאוד יפה הייתה, שקוראים לה מיווה. אני חושבת שזה שם הודי, מיווה. נדמה לי שהכרתי בהודו, ששמעתי את השם הזה. ויש לה גם שם פרלד. עכשיו פרלד אני לא יודעת מה הפירוש. שני הילדים האלה, ביתי לא גדלה. גם את הראשונה. הראשונה גידלנו אנחנו, בעלי השני ואני. עד שבעלי נפטר. זאת אומרת, היא כמעט 18 שנה גידלה אצלנו. קרן. את שני הנכדים האלה שהקטנה, זאת אומרת, מיווה, היא כבר נולדה. היא נולדה בארצות הברית, בפלורידה. עכשיו, הילד לא היה רשמי. הבת שלי השאירה אותם, את שני הילדים אצל האבא, שקוראים לו קורי. האוקינאווי הזה. אני מדייקת כי הוא לא סובל שאומרים עליו שהוא יפני. התברר שאוקינאווה הייתה מלכות לפני עצמאית של 1,000 שנה או משהו, עד שבאו יפנים וכבשו אותם. וקורי הזה גידל את שני הילדים. המיווה, כשאני ראיתי אותה פעם הראשונה,
היא הייתה עוד לא בת שנה. האמא עזבה אותם אצל אבא, והייתה לו חברה שהיא היום אשתו, זאת אומרת מזמן. אמריקאית מצויה מחלק הדרומי יותר של ארצות הברית. אישה נחמדה מאוד, נחמדה מאוד. היא מאוד אהבה את מיווה. היא אהבה גם את אייקי, אבל אייקי הוא טיפוס יותר מדי מאצ'ו, אם את יודעת על מה אני מדברת. אישה אצלו לא פונקציה. אמרת, זה לא שיחק אצלו. על כל פנים, הם התחתנו, ויש להם בת משותפת שקוראים לה נעמי. כמו עכשיו, אם בכלל אני בקשר עם המשפחת קורי. אייקי התחתן והתגרש. וחי עם בחורה כושית שכבר יש לה מקודם אספה שני ילדים. ויש להם במשותף ילדה, הירח השחור, שאני אראה לכם, ועוד ילד שלא קיבלתי תמונה, אני לא יודעת, רק יודעת את שמו. מיווה התחתנה לא מזמן, ויש לה, התחתנה עם חתיך דווקא, ממש חתיך, אמריקאי. לא משהו, ויופי, והמשפחת קורי הייתה צריכה הרי לאמץ את שני הילדים האלה. אל תשאלו למה, אבל גם אבא היה צריך לאמץ את הילדים שלו וכמעט לא הסכים. אני באתי לארצות הברית כי אני הייתי צריכה להופיע בבית המשפט לשווה שאלה הנכדים שלי. אני לא יכולה להוכיח את זה. לשווה אני הייתי צריכה. על מנת, כן, ו... איפה הבת שלך הייתה באותו זמן? היא הייתה אי שם, אני לא יודעת, אני לא זוכרת, היא הייתה מסתובבת בכל העולם. וגם בתוך ארצות הברית היא תמיד, כשבאתי לבקר את הנכדים, היא תמיד הייתה במקום אחר. מה היא עושה? היא עכשיו, היא מלמדת אנגלית ומתרגמת. היא טיפוס מאוד מוכשר.